אהלן, שלום חברים, פה אלכס עם אמנית המוסקריה שוב פעם. אז מה רציתי להגיד? קודם כל, בשעת המוצלחת גדלה פטריה חדשה של השנה והיא חשמל. דבר שני, רציתי לתאר עוד כמה נקודות שאולי לא דיברנו עליהן בלפני. ואם דיברנו, אז דיברתי, אז לא יזיק לרנן, במיוחד שהצטרפו הרבה חברים חדשים למועדון. אז מה רציתי להגיד? היא עובדת אש, והיא עובדת בכמה רובדים. מה שמעניין, קודם כל רציתי להגיד שלמשל אני, אתם שמתם לב שיש לי כמה יוטיובים, אחד, שתיים וקצת יותר אפילו, ואני מדבר ומדבר ומדבר. ואם אתם חושבים שאני ככה נולדתי לדבר, אז לא. לא הייתי כזה מדבר עד שהתחלתי לפני 3 שנים מיקרודוזינג של אמנית המוסקריה. לפני כן הייתי בן אדם מאוד מופנם וביישן, וכל שכן לא היה לי בראש להקליט שום וידאו ולדבר, אפשר להגיד, מול קהל. ומה זה אומר? אוי, כל צמא לכו למים. כל מי שיש לו בעיות כגון אלו, דיכאונות, חרדות, חוסר ביטחון עצמי, אמנית היא הכתובת. כמו שאמרתי, אתם רואים, אני מדבר, וזה לא מובן מאליו שאני מדבר ככה. זה א', ב', למרות שאני מדבר, אני לא מכיר אותה. זה גם נקודה שרציתי לספר עליה, להעביר אותה. אמנם, למרות שאני מדבר, אני לא מכיר אותה, אני לא בא לאף אחד למכור אמניתה. ולמה היא לא עובדת ככה? היא לא אקמול ולא... זה לא כמו לחבר שלך יש כאב ראש, אתה בא, דוחף לו אקמול, עובר לו כאב ראש. עם אמניתה זה לא עובד ככה, אי אפשר לבוא לבן אדם ולהגיד אתה צריך אמניתה, אפילו שאתה יודע שהוא צריך אמניתה, זה לא עובד. היא לא עובדת ככה, היא לבד ידעת, תתפלאו, אולי זה נשמע קצת מוזר, אבל היא ידעת לבד למי ללכת. אנשים שהיא רוצה אותם, הם מתחילים להרגיש, לפני כמה ימים אפילו מתחילים להרגיש אותה או אפילו לחלום אותה. לא פעם, לא פעמיים, נתקלתי במקרים כאלה. ויש כאלו אנשים שהם אמרו, או, איזה עסק טוב זה, זה לא עסק ואי אפשר לעשות עליה כסף, אפשר לגשת אליה רק בכבוד רב, כי היא לא סובלת שליטה עליה, אף אחד לא יכול להשתלט עליה, היא שולטת ולא נשלטת. וגם נגלוש לנושא אחר, בגלל שהיא אוהבת לשלוט והיא לא סובלת שליטה על עצמה, כמוכן גם בגוף האדם היא לא סובלת מתחרים, לכן היא מציעה את כל הפסולת מהגוף, כל האוכלוסייה הפתוגנית, הדיירים הלא רצויים, והיא חוסמת השפעה של סמים, אלכוהול, והיא שוללת התמכרויות. בני אדם שיש להם התמכרויות, כל ההתמכרויות הן קשורות לסך הכל אזור אחד במוח, והאמנית הידעת לסדר את האזור הזה, להציע את ההתמכרויות משם. היא לא אוהבת התמכרויות. עכשיו, אם בעצמה לא מהווה התמכרות, אנשים עושים קורס חודש, אחר כך עושים הפסקה. למשל, דוגמה של דיכאון, עושים קורס של חודש, אחר כך חודש-חודשיים הפסקה, אחר כך עושים עוד קורס חודשי, אחר כך עושים הפסקה הרבה יותר ארוכה, חצי שנה, אחר כך, אם צריך. למה? מה הסיפור בדיכאונות? היא לא תרופה כימית. היא, כמו שאנחנו מכירים, פטריות אחרות, קוראים להם golden teacher, היא גם כן teacher, אז היא teacher, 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 היא teacher של teacherים. היא coach, ואף אחד לא יכול לטפל בעזרת אמניתה, למה היא תטפל בו בעזרת אללה? היא מטפלת לבד, אף אחד לא צריך לטפל באמניתה, כי היא יודעת לטפל בבן אדם יופי, בלי עוזרים, היא לא צריכה עוזרים. אני רק מסביר
כללי בטיחות ומה הניסיון שלי ומה הניסיון של אחרים, כי אני מכיר הרבה ואני קורא הרבה פורומים, משתתף בהרבה פורומים ובהרצאות, ואני שמעתי המון הרצאות עליה של פרופסור, לא פרופסור, וישניבסקי, בבא משה ואחרים, ויש לי מה להגיד. וזהו, אני פשוט מילאתי את הנישה שאני גם שולט ברוסית וגם שולט בעברית, ואז אני יכול להגיש לכם את החומר לימודי ומעשי. אז זה הדבר היחידי שנתן לי זכות לדבר פה מולכם, כי באמת חרשתי הרבה, טחנתי הרבה, שקדתי הרבה, לא ישנתי לילות, ואני מכיר, ואז אני מגיש לכם את מה שאני יודע. אבל חוץ מזה, אפשר קצת, אני לפעמים, אנשים אחרי שהם מתחילים מיקרודוזינג, כמובן פנים אליי עם שאלות, היא משפיעה על כל אחד בצורה מאוד מאוד אינדיבידואלית, וכל אחד הוא שונה מחברו, כל אחד, גם הפטריות, דרך אגב, שונות אחד מהשנייה, לכן צריך לטחון אותם לפני שימוש. זה הנקודה שאני אעביר אותה, אני אעשה איזה וידאו ככה, עם הדרכה איך, למרות שיש בין הוידאו ביוטיוב, שזה נועץ, נועץ שם למעלה, בטלגרם, בקבוצה שלי, שלנו. אז מי שאין לו כוח לחפש, אני אעשה איזה וידאו הדרכה קצר איך להשתמש בדיוק. בינתיים אני, כמו שאתם יודעים, אני מסביר לכל אחד ואחד בפרטנות כל מה שצריך לעשות איתה. אין דאגה, כל מי שרוצה להתחיל ולא יודע איך, באמת באינטרנט יש כל מיני דעות, ויש יש כמה שיטות באמת של צריכת המניטה, וצריך להתאים, כל אחד צריך להתאים לעצמו איזושהי. אז רציתי להגיד, קודם כל, על ההתחלה רציתי להגיד משהו וגלשתי לתחומים אחרים. רציתי להגיד שהיא עובדת בשני רובדים. לצורך העניין אפשר לקרוא לרובד אחד רובד עליון ורובד התחתון. ברובד התחתון היא קודם כל מסלקת כאבים. אני גם באתי מרקע של נכות בגב, אחרי ניתוח של פריצת דיסק, ויש לי תומך בעמוד שדרה. והיו לי כאבים כרוניים גם לפני ניתוח וגם אחרי ניתוח, והייתי צרכן של משככי כאבים נוראים עד שהגעתי לאמניטה, או שהיא הגיעה אליי, כמו שאני נוהג להגיד שהיא מגיעה אלינו ולא אנחנו, או שנפגשנו באמצע באיזה מקום, ושכחתי מכאבי גב, ברוך השם, ושכחתי גם מתרופות הנוראות האלו, נוראיות תרופות האלו, אתם יודעים, מי שקשור לעניין הוא יודע מה זה התרופות האלו, זבל זבלים. זרקתי הכל לפח, ברוך השם, גם קנאביס רפואי עם הזמן יצא לי מהחיים, למרות שיש לי אישור וזה, הפסקתי. אז היא עובדת בשני רובדים. רובד התחתון, הם קודם כל היא מסלקת סימפטומים, אם זה כאבים או אם זה דיכאון, זה סימפטומים, זה תוצאה, זה כבר תוצאה של בעיה פנימית יותר עמוקה. יש בעיה כלשהי, למשל במקרה של כאבים יש פצע כלשהי, אפילו כאב ראש, זה לא כאב בראש, זה כאב באיזה מקום אחר. פחדים, דיכאונות וכאלו, זה גם נובע מאיזשהו מקור, יש איזשהו שורש של בעיה, והיא עובדת גם על הרובד הזה של השורשים וגם על הרובד הזה שבגובה העיניים, שהיא מסלקת, קודם כל עשה את הבן אדם רגוע. קודם כל אתם מתחילים את המיקרודוזינג תוך יום, יומיים, שלושה, שבוע, גג, שבועיים במקרים. היא סילקה לי כאבים ביום אחד. בדרך כלל מסלקת דברים פשוטים תוך יום, יומיים, זאת אומרת סימפטומים. אחר כך מתחילה הניקיון בגוף שהוא ממשיך שבועיים, איכשהו זה רק שבועיים. במשך שבועיים היא מציעה מהגוף הרבה פסולת. אז יש קצת בלגן בבטן, יכול להיות לחץ קצת בראש, והזיעה והשתן יכול לשנות ריח. לא לבעל, לשתות יותר מים, הכל יעבור, זה עניין של כמה ימים. אז
זה רובד התחתון, שהיא בגובה העיניים, ברובד של הגוף, במפלס הזה, היא מנקה, מסדרת, אתה לא מרגיש כבר כאבים, ואחר כך, או במקביל אפשר להגיד, היא עובדת גם ברובד הרוחני. מה הרובד הרוחני? היא מטפלת בשורש של כל הבעיות. אם זה דיכאונות וחרדות וכאלו, היא מטפלת בהמון בעיות. אני חושב שרק בן אדם שהוא מושלם כולו, הוא לא צריך אותה. חוץ מזה, כל אחד צריך אותה. אפילו מי שלא חושב שהוא צריך אותה. אז ברובד העליון הזה, ברובד הרוחני, איך היא עובדת? למשל, אם מדובר בדיכאונות, היא מציגה בפני, בפניך, בפניכם, בפנינו, היא מציגה בזיכרון פתאום צפות תמונות של סיטואציות, או שאתה פתאום נתקל באותה סיטואציה, אתה נזכר בכך שעברת את זה כבר, וואו, יש לך סוג של דיג'ווי, אמרת, בואי נה, הייתי פה, והתנהגתי פה ככה וככה, ואז התרגלתי להתנהג בצורה מסוימת, והיום זה מפריע לי. אני בכלל קלטתי עם הזמן כמה אנחנו סובלים, אתם יודעים למה? בגלל האגו המנופח, בגלל הדימוי עצמי הלא נכון. ודימוי עצמי הוא בא, איפה תפסים אותנו, איפה תפסו את חווה, למה נחש תפס אותה בדיבור. היא אמרה, אסור לגעת. היא הוסיפה מהראש שלה על הציווי של אלוהים, שהוא אמר, לא לאכול מפרי עץ הדת, כן, לא לאכול. הנחש אמר, מה? בכלל אסור לאכול? אמרה, לא, לא, מותר הכל לאכול, חוץ מעץ, אמר, ומה, אסור, היא אמרה, אסור לגעת. אמרו לה, אסור לאכול, ואמרה, אפילו אסור לגעת. עשה חומרה על חומרה, ואז אמר הנחש, כן, באמת, אסור לגעת. והנה, אני נשען על העץ, לא קרה כלום, נכון? ואז הוא דחף לה את הפרי לאכול. אז בדיוק הבעיות שלנו זה אותו נחש, ואנחנו מנסים לתפוס פשוט נפח מעבר לקופסה, מעבר למגיע לנו. כן? מכירים את זה? מכירים את זה. אנחנו רוצים להתפשט כמו גז, אנחנו רוצים לתפוס עוד ועוד מקום, רוצים לשבת על שתי כיסאות עם דוסיק אחד. למה? שתי חתונות. לא, שתי חתונות זה אולי טוב, אבל לשבת על שתי כיסאות, אז אתה תפס את הכיסא של חבר, לא? אז חבר בא ואומר לך, סליחה, תזוז, ואז מתחילות הבעיות, למה שאני אזוז? אז פתאום אתה מבין כמה אתה סבל, כמה אתה מקבל מכות בגלל שאתה מנופח. אני, סליחה, כן? אני הבנתי כמה אני סבלתי וכמה עכשיו אי אפשר לפגוע בי. זה לא אני, איפה שאתה רוצה, כאילו, כן, יש מטרה כזאת קטנה וסביבה יש את העיגולים. אז זה לא אני, אני בדיוק באמצע, וקשה מאוד, אפילו באמצע, תקלוט באמצע, כן, קלטה באמצע, זה גם לא אני, אני עוד יותר בפנים, אין. אני מה זה נקודה קטנה באלמה? אין אותי בכלל. ואיך הייתי? הייתי מנופח כולי, מישהו לא היה דוחף אותי, מה אתה דוחף אותי? כן? מכירים. וככה מפה מתחילות הבעיות. כל הבעיות שלנו רק בגלל האגו המנופח, באמת. והיא ידעת לטפל בחלק הזה, כמו שהיא ידעת לטפל, למשל, סתם דוגמה, בעקיבים. כן? מכירים שצריך לשייף את האור היבש הזה, המת. בעקביתא דמשיחא שם, יש אור מת. אז דרך אגב, אני כבר לא צריך פדיקור, אני צריך לשפשף את האור מת הזה, כי אין אור מת, גם זה אין. באמת. וכמו העקיבים שלי, עקיביים, הם ורודים כמו אצל תינוק. ואותו דבר בנשמה, באופי, באישיות שלנו, אנחנו מתלבשים בשכבות שהם מגינים לנו על האגו, והשכבות האלה הן מאוד פגיעות, אנחנו מאוד פגיעים. הייתי מאוד פגיע. למה? בגלל שניסיתי להגן על האגו הזה, על מה, אין אותי בכלל. וזהו, אני התפטרתי מזה, ברוך השם, בעזרת המנית. זה הרובד הכי עליון שלה. היא פותרת אותך מהקיצות האלו שעקצים את האגו, שזה לא אתה בכלל, שהמשיכו. כאילו, אתה קולט שבן אדם בסך הכל עשה אליך קופי, עשה עתק מה... כן, שני ידיים הן דומות בדיוק אחד על השנייה, רק אחד ימינה, אחד שמאלה, אבל זה לא אותו יד. ואז אנשים, הם פוגעים ביד הזאת
והיד הזאת כואבת, למה? כי זה אותו בן אדם. אבל אתה מבין באיזשהו שלב שזה לא, זה רק דוגמה, כן? באמת הידיים הן מחוברות במוח פה על ידי הגוף, אבל האגו, אתה מפריד, אתה עושה הפרדה ממך, בינך לבין האגו בעזרת המניטה. איך? אמרתי, היא עשה לך דז'ה-ויו כאלו, אתה כל הזמן פוגש, מתחיל לפגוש בעזרת מיקרודוזינג המניטה, אתה כל הזמן מתחיל לפגוש מצבים מסוימים שבהם נכשלת ואתה ממשיך לקשל, ואתה פתאום מבין, וואו וואו וואו, כאילו אתה מסתכל עכשיו, כאילו שמו לך מצלמה כמו באח הגדול, אתה פתאום קולט את עצמך מהצד. זה הקטע, אתה רואה את עצמך מהצד, ואתה רואה את אותך הישן, אתה מסתכל מהצד, כן? אתה רואה איך אתה מתנהג מול הטריגר, מול משהו שמציק לך, ואתה מסתכל כאילו יש איזה גוף שלישי פתאום, או שאתה אמיתי מסתכל על, על עצמך הלא אמיתי, שהוא מתנהג לא טוב, או שהוא אכל יותר מדי, לא יודע, או שהוא מתעצבן במקרה שלי, או שהוא, או שהוא בדיכאון, אני לא יודע מה זה דיכאון, אבל לפעמים סתם משעמם, כן? אז אתה מבין, דרך אגב, עם האמנית, לא רק שאין דיכאון, אף פעם לא משעמם, זה גם מועיל בחיים. טוב חברים, אז אמרתי, מה אמרתי? אמרתי הרבה, תסלחו לי, אפשר לשים על המהירות, הייתי צריך להגיד את זה בהתחלה. אז וואי, 16 דקות דיברתי, סליחה, שאני מקווה שזה מעיל מה שאני מדבר. מעילה המניטה, אני רק מסביר לאנשים שהם יושבים ומחרסמים ציפורניים בבית ולא יודעים שיש פתרון לכל הבעיות שלהם. באמת, אני הייתי פשוט סק של בעיות, לא שעכשיו אני לא, אבל הייתי פשוט ארגז של בעיות, ערימה של המון בעיות, ועכשיו ברוך השם, כולל בעיות כספיות, כי יש לה גם פן מיסטי שהיא פועלת גם באופן נסתר, אנחנו לא יודעים מה היא עושה, אבל באופן הגלוי זה מעל ומעבר מה היא עשה, מעל ומעבר. אז אמרתי, יש רובד התחתון, שברובד הגוף אתה מתחיל פתאום להרגיש סבבה, לא כאבים. גם אנשים הם כאבים כרוניים, עם פיברומיאלגיות, עם כאבים כמו שיש לי, בסך הכל מה זה הכאבים האלו? זה אין שלום בין, בגוף, אין שלום בין החלקים בגוף, כמו יש, איך קוראים לזה? שהגוף מתחיל לאכול את עצמו, יעני, זה במיוחד עכשיו, במיוחד, כן, מה אני מתכוון להגיד, איך קוראים למחלה הזאת? מחלה אוטואימונית משהו, כן? מחלות אוטואימוניות, שהחיסון טבעי שלנו הוא פתאום בוגד בנו ומתחיל, במקום להגן הוא מתחיל לאכול אותנו. במיוחד עכשיו, אני לא ידעתי שיש כל כך הרבה אנשים עם דיכאון, כי אני בעצמי לא היה לי אף פעם דיכאון, באמת לא הספקתי עדיין להתרשם מהדיכאון, אני לא יודע מה זה, תפו. אבל אני מבין למה, כי היום נראה לי גם אם תפתח מגעץ ותקשיב לו, אז גם משם ישפיכו עליך חדשות רעות, איפה שלא תלך. במיוחד כבר הקורונה היא על סטנדביי עכשיו, לא הקורונה עצמה, כן, משרד המחלות הוא על סטנדביי, על פאוזה, הוא בינתיים לא מדבר, אבל אני מאמין שהם עוד ידברו איתנו. זה מפחיד, כל הסיטואציה הבינלאומית מפחידה, ומפחידים אותנו, מפחידים אותנו בכוונה, ואנחנו מפחדים, כי אנחנו התרגלנו להאמין להם. ומי שמתחיל מיקרודוזינג המניטה, הוא, אני אפסיק עוד מעט לדבר כי חבל על הזמן שלכם, הוא לא מפחד מכלום. מי שעשה מיקרודוזינג המניטה, וזה נושא בפני עצמו, הוא לא מפחד מכלום, לא מהחדשות רעות ולא מאנשים רעים ולא מהמצבים רעים, הוא לא מפחד מכלום, באמת. אפילו היה לי חבר שהתחיל מיקרודוזינג, הוא למד נהיגה עם טוסטוס, עם קטנוע, הוא פחד, טבעי, בגיל שלי.
אז פתאום בא ואמר, וואלה, אלכס, אני נהייתי סופרמן, בטמן, הוא אומר, נהייתי בטמן, נסעתי פעם ראשונה בלי פחד, ונהייתה לי קורדינציה מושלמת, ואני נכנסתי לכל הסיבובים ככה, כמו בטמן, הוא אומר. היא מסלקת גם פחד, וגם סיבה לפחד, כי אתה באמת, אני מעיד על עצמי, אני יכול להביא הרבה דוגמאות, כמה הקורדינציה שלי השתפרה, החל ממוטוריקה עדינה, ויכולת לעמוד על רגל אחד זמן ממושך, מה שלא היה לי. זה גם אומר על משהו. לא פשוט. חברים, אז ברוך השם, 20 דקות מהחיים שלכם, אבל תיקחו את זה על צד הטוב, תנצלו את ה... את ה... השיחה הזאת שדיברתי איתכם, וכל מי שיש לו בעיות, תדעו לכם, הכתובת זה לא בית מרקחת, וזה לא חנות אלכוהול, וזה לא סחרי סמים. הכתובת לפתור את הבעיות זה רק אתה בעצמך, או את בעצמך, אתם בעצמכם, אנחנו יכולים רק בעזרת המוח שלנו, יש לנו פה את כל הפתרונות, רק צריך לסדר הכל במקום הנכון שלו. ויש לי איך לעזור לכם. זהו, תודה רבה ולהתראות.